הרגע נפלתי על הידיים טוב, אז זה אומר שאת לא רוצה לשמוע סיפור? בטח שאני רוצה. אז רק תקראי לאחיך רון ונתחיל. אולי יאמין לי, הוא אך מעצבן וטיפש 10. טיפש 10? מה זה טיפש 10? טיפש 10 זה אך מעצבן וטיפש בגיל 10. זה מה שאתה רוצה לשמוע סיפור? אני רוצה. אז תכף תקראי לו! כן. והנה מייקל ג'ורדן בא לצד וחצי וסוף! בוא כבר! בוא כבר! לאן אבל? די, קרינה! בוא! ביי! ביי! סבא? סבא! שכנעה אותי. ידעתי שהוא יאמין לי בסוף. לא! טוב, אז אתם רוצים לשמוע סיפור? על מה אתה רוצה לספר? על התקופה שהוא וכל בני ישראל היו ביציאת מצרים לכנען, נכון? כשנכנסנו לארץ הזאת? בתקופה שבו קראו לך כלב בן יפונה. יפה מאוד! אוקיי, בוא נתחיל. רגע, שב. הכל התחיל, זאת אומרת, לפחות הסיפור שלנו, כשסוף סוף יצאנו ממצרים. היינו בדרך לאיזשהו ארץ. אדוני אמר לנו שזה לארץ הזאת קוראים ארץ כנען. אבל היה ידוע לנו שהיו שם הרבה מחלות. לכן שלחו מרגלים. כשמרגלים חזרו... כלב, בוא רגע! שלום יהושע. אני ואתה, צריכים שוב להיכנס לרגל, אבל הפעם רק בהליכה. אוקיי, מתי מתחילים? היום. לך תלבש את זה, ויש כובע בוט. זה כל כך יפה. שלום. שלום. הנה הכסף. תודה. בבקשה. נראה לי שהגענו. כן, זה אני. כן, נראה לי. את רחב? כן, זו אני. רחב. שלום, לי קוראים כלב, זה יהושע. אנחנו באנו להתארח אצלך. אוקיי. כן. הם רוצים שניתן לכם את החדר? לא בדיוק. אוי, איזה כלבים חמודים יש לך. אנחנו צריכים לדבר למעלה, איפה שלא שומעים אותנו. למה בדיוק? בגלל... בגלל שאנשים לא ישמעו. כאלה. אוקיי, אז בואו. שמשהו לא ישמעו אותנו. לא עשיתי כלום. שעוד אחד? כן, אדוני. תביאי את העוזר הכי נאמן, שעדיין אין לו תג. מהר. כן. שעוד 2. לי ולחתול שלי חם. אוקיי. כמו אותו משרת אחד. מצוין. טוב, אין לך תג? תג. אבל אתה צריך כמובן לעבוד בשביל הצד הזה. יש פה, לא יותר גבוה ממני. תרד. שבאת? יש פה 2 מרגלים. אתה צריך לדעת למצוא אותם. התג שלך נפל. טוב, היית פה.
הייתי פוחד. עכשיו כיף פנים. אני הולכת. אני חייב! זה מקום. שטח פנוי. אוקיי. אני לא רציתי לדבר. אז אנחנו צריכים לדעת את ה... רק שנייה. מי זה? שליח המלך! תתחברו! שלום. מה שמך? רחב. אני שליח המלך, כמו שאת רואה. קיבלתי טאג חדש היום. היה דרוש עובד שם, עזבי את זה. נדבר על משהו אחר. אני רוצה לבדוק פה משהו קטן. כנראה אנשים מתחבאים פה, ואני רוצה לבדוק. זה מה שאתה חושב? כן. אוקיי, בוא תבדוק. אני מכיר את הטריק של אנשים היום. אני יודע איפה הם מתחבאים. לא, הם לא שם. אולי פה? לא, גם לא פה. אולי הוא בא. מה זה היה? סתם הכלבים שם בחוץ. אוקיי. אני יכול לבדוק פה? את רצינית? יש שם משהו בחוץ. לא, פה, אני לא יודע. כלבים. כן, אתה אני יכול יכול. לבדוק? אתה יכול. אין כאן אף אחד, כמו שאמרתי לך. תבדוק אפילו כאן. יואו. אוקיי, אם אין פה אף אחד, אז אני פשוט אלך לחפש במקום אחר. שלום. שלום. הוא הלך? כן. זה היה קשה. אוקיי, את יודעת מי אנחנו? כן. אתם העם אשר יצא ממצרים וניצח את האימפריה המצרית. ואלוהים קרא לכם את ים סוף. איך היא יודעת? אין לי מושג. רכילות. אני קצת מודאג. כאילו, רודפים אחרינו. אני חושבת שאנחנו צריכים ללכת. אני מתגיירת. נראה לי שאנחנו כבר עשינו את המשימה שלנו, אפשר כבר לברוח. כן. רגע, מה? אני מתגיירת. טוב, עכשיו אנחנו בכלל צריכים לעוף מפה. אני אפילו לא מבין פה כלום. טוב. אי אפשר דרך הדלת, אולי דרך החלון? זה רעיון מעולה? כן. שנייה. תנו לי שנייה לבדוק. בטוח. טוב, תהיי ראשונה. הראשון הוא תמיד הכי טוב. יש רק דבר קטן להגיד לך. אנחנו הולכים לחבוש את יריחו. אם כבר הבנת את זה. את הצלת אותנו, לכן אנחנו לא נפגע בהם. תאספי את כל המשפחה שלך, אנחנו לא נפגע בהם. או, מצוין. תראו את החוט האדום הזה, תשאירו אותו בחלון, ככה נדע שזה אתם. להתראות! רוצה שייק דודתי? ברור. רוצה שייק בן דודי? רוחב! שמעתי מישהו? רוחב, אני פה! או, כלב! א', את גם מאוד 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 גבוהה הקומה שלך. ב', תפתחי מהר מאוד את הדלת. בסדר. אני חייבת להודיע לכם הודעה נורא נורא חשובה. מפה, יש לכם מפה? הנה.
תסתכלו על המפה טוב. זה המפה של העיר שלכם. אני יודעת. פה התחלנו, ועשינו כל הסיבוב. עכשיו אנחנו בקצה, חזרה של העיר בעוד כמה דקות. ואז כל החומות ייפלו. זה ברור, תפרץ מלחמה, ושהיא תהרוג את כולם. חייבים לזוז. אתם מבינים מה זה אומר, נכון? ומה לעזוב את השייקים? תעזבו את השייקים. ולעוף. אבל לא רוצה. אני רוצה להינצל. בוא כבר. חייבים לא לעוף. רוצה. אני יודע שזה קשה. בוא תהיה ראשון. לא. כן. ענן! לא נורא, לך. לך. אפילו. קדימה, למסוח את אני יודעת, אני אבוא. רגע, ענן! אפילו. אני מפחדת. די, אני אחזור עוד מעט. מרחב, אני יודע שזה קשה, אבל אני יודע שאתה פשוט חייב לעשות את זה, נכון? אבל מה עם הכלבים שלי? תתחיל להשאיר אותם פה. אני יורד. ביי, כלבים. ביי. מרחב, אני יורד! להתראות בית, ולעולם לא אפילו. ואז הם קפצו דרך החלון. זה לא כאב להם? אולי כאב לנו קצת. לא שמו להם בריחת כדורים אולי, שיהיה להם כיף? לא נראה לי. רגע, איפה הייתי? לא שהקשבתי, אבל היית... הרגע גמרת את רחב. טוב. מה אני עושה פה? נושרת את הארסל וגם מותר לך להקשיב, כן? ומקשיבה. אוקיי. אני אשב פה. תקשירי את זה חזק. עליתי קצת במשקל במשך השנים, אבל לא נורא. מה את עושה? תקשירי. תודה. רגע, איזה סיפור עכשיו אני אספר לכם? רגע, בסדר? אולי תספר לה עליי. באמת רעיון מצוין. באמת היה כאלה שבתוכם אנשים, כן? נראה לי שהפעם לא יקרה כך לך. באמת היה כזה סיפור על האי. מה היה על האי? כן. על האי זה היה קטע ממש יפה. מה שקרה היה ככה. פלשבק בבקשה? כלב. לא. איזה באסה שלא הצלחנו לתלוש את האי. נכון. 39 אנשים נהרגו. לא צחוק. מה עם התוכנית הזאת שאדוני נתן לנו? נכון, היה איזו תוכנית... משהו לשרוף את העין, אני לא זוכר, אתה זוכר? באים כמה אנשים בשביל להסיח את דעתם של אנשי האי, והם כאילו רודפים אחריהם. אנשי הרודפים אחרי האנשים האלה? נכון. אז אנשים אחרים שהתחברו נכנסים ושורפים את המקום. כן, ובסוף, כשאנשי האי מגיעים, תוקפים אותם משני הצדדים. דווקא רעיון טוב. נסיים? אבל אין לי כוח לעשות את זה. נראה לי שאנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות. בוא נשלח פשוט את שמואל ושרה, הם נראה לי יודעים. סבבה, שמואל ושרה. מזכירה? כן. המזכירה נאמנה? כן. ובגלל שהמזכירה נאמנה ואת המזכירה, זאת אומרת שאת מזכירה נאמנה. כן. תשלחי את שמואל ואת שרה, כן? כדי שיכבשו את האי. אין בעיה. הם יודעים מה לעשות. כן. תעשי את זה גם מהר.
אין די. צריך כבר להתחיל. לך! סליחה? סליחה? שלום. זה הבית שלנו. זה הבית שלנו? איי! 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 יפה. וזה מה שקרה, כן. איזה עוד סיפור אני אספר לכם? את זוכרת משהו? אני זוכרת משהו גבעונים. אולי גבעונים? יפה! את זוכרת טוב? בקיצור, סיפור עם הגבעונים. טוב, האמת שגם לזה אין לי כוח כל כך לספר. אז תראו עוד פלשבק! אני רואה פלשבק. החיים קשים. צודק, החיים באמת קשים. קשים מאוד מאוד, יהושע. אצלנו זה יותר קשה. זה לא ייפול. זה לא ייפול. מה? זה לא איפור. מי אתם? למה באתם? למה אתם עושים? אנחנו אנשים. הבאנו מארץ רחוקה! מה, הם לא שמים לב? בזבזתי חצי באיפור שלי הזה. מה, אתם לא שמים לב? לא סתם, היא אכלה חצי מהעוגה, נכון, היא שמנה. אז השאלה היא למה באתם? אנחנו רוצים לקרות עמכם ברית. אנחנו לא ניגע בכם, ואתם לא תיגעו בנו. רוצים קצת לחם? צאו החוצה! למה? לא, צאו החוצה כדי שאנחנו נוכל להחליט. לא ניגע בכם. צאו החוצה. מצד אחד, אנחנו צריכים עוד אנשים, אבל מצד שני, יש לנו אלוהים. הוא אמר לו לא לעשות ברית עם אף אחד. הוא לא אמר לא לעשות ברית עם אנשים מחו"ל. לא נראה לי. בוא נקרא להם. כן. כנסו! אוקיי, אנחנו לא באמת יודעים איך להגיד לכם את זה. פשוט התקבלתם. כן. יש פה ארוחה? כן. יש יותר טוב. סוף השדה ימינה. יש עץ נהדר. זה אכיל? יהושע, כלב, מישהו רוצה לדבר איתכם. תכניס אותו. תודה רבה. רציתי להגיד לכם שראיתי את האנשים מארץ רחוקה. את ראית שתי אנשים מארץ רחוקה. שתי אנשים באו, שרבו על איזה שבוע, והם חוזרים. כן, אבל ראיתי אותם בגבעון. ואני משערת שהם הגבעונים. הגבעונים. האנשים האלה הם הגבעונים. כן,
הם לבשו בגדים ירוקים. נו אז כבר הבנו שלכל עם יש הבגד שלו. יכול להיות שמישהו סתם שמו בגדים ירוקים. הרי איזה צבע הם בכלל? הגבעונים ירוקים. טוב. מזכירה! כן. תקראי לשתי האנשים האלה שבאו מארץ רחוקה. כי נראה לי שעשינו פה... כן. כן, תקראי להם בבקשה. אין בעיה. אוף, איפה הם? שלום. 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 שוב בבקשה. מה יש לך מאחורי הגב? כלום. אין לכם כלום מאחורי הגב. כמו שלי עם מים בכוס. זה נכון? נכון מה אני חושבת. זאת אומרת שמאתך שום דבר מאחורי הגב. כן? נכון. מאחורי הגב. לא, זה סתם המסרק שבשיער. למה קורה? אני אסביר לכם את זה ככה. לגבעונים יש מסרק מאחורי הגב. אנחנו... אתם הגבעונים. מסרק של טיפול. מה? הגבעונים? זה שטות. שטות. מים בכוס. אתם גבעונים. לא מעניין למה זה יורד. יורד לדם. כן, זה דם. בוא ניגש פשוט לעניין. בלי להכחיש. אני נורא קצר. העניין הוא שאתם מקבלים עונש. אבל אנחנו... אתם מקבלים עונש. אבל על מה אנחנו... ככה. אבל אנחנו לא... כי לאורחים נכבדים שבאו מארץ רחוקה אנחנו נותנים עונש, בסדר? אוקיי, אתם חוטבי עצים ושואבי מים. אבל לא עשינו כלום. חוץ מזה קראתם איתנו ברית. קראתי לכם ברית ולכן אנחנו לא נפגע בכם. אבל אתם כן תהיו עבדים שלנו. עכשיו, לכו מכאן. צאו מפה. עכשיו. שתקנו. יש שקרנים הגבעונים האלה. באמת מגיע להם מלחמה שיהיו באמת חוטבי עצים ושואבי מים. בהחלט. זה לא הכל. אחרי זה היו מלכים. היו 4 מלכים ממש רשעים. שהם אמרו שאם הגבעונים ככה ביחד איתנו, בני ישראל, המצב שלנו באמת הולך להיות לא טוב. כאילו, המצב שלהם. אז הם החליטו לנקום בנו. הם הלכו לשם ופרצו במלחמה. אוקיי? לגבעון? ברור שלגבעון. אחרת למי? הגבעונים ישר באו אלינו. האמת שהם די באו אליי. אמרו, תעזרו לנו! אנחנו כמובן דבר ראשון לא רצינו לעזור להם. ואחרי זה נזכרנו שיש לנו ברית. אז אמרנו, אנחנו נפתיע את 4 המלכים האלה ואת כל הצבא שלהם. אנחנו נגיע רק בערב. הגענו בערב. והתחלנו את המלחמה שלנו כמובן. ולא תאמינו, אבל כמובן שאלוהים עזר לנו, אבל מה לא תאמינו? מה? הוא הפיל אבנים גדולות כאלה מהשמיים. מה? איך הוא עושה את זה? הרי זה אלוהים, הוא יכול לעשות הכל. אתם יודעים את זה, לא? ככה? כן, אם זה נמלה, יחסית על נמלה. אבל היא נמלה שבאמת גדולות. בקיצור, אז הוא הפיל את כל האבנים הגדולות האלה, וזה ממש נסף אותם. חודשים. ומה שעוד קרה, שבאיזשהו שלב לא יכולנו יותר. ראינו שעוד שנייה חושך. אמרתי ליהושע, יהושע, עוד מעט חושך, הם הצליחו להימלט. אז יהושע אמר משפט מאוד מפורסם. מי יודע מה זה המשפט הזה? אוקיי, 3, 2. אמא סיפרה לנו. כן, אז 3. הוא צעק ממש, אבל ממש חזק. אני יכולה?
ביחד 3, 4 שמש בגבעון, דום וירח בעמק איילון. יפה מאוד, זה בדיוק מה שהוא צעק. בעצם משהו ציווה בעצם לאדוני. הוא ציווה על אדוני? זה הרי בלתי אפשרי. אז לקטע הזה זה באמת בלתי אפשרי. אבל באותה רגע, אדוני באמת הסכים לו. הוא עצר את השמש ועצר את הירח. וואו. ממש וואו. אבל כאילו השמש עצרה באדום של גבעון והירח בעמק של איילון. יפה מאוד. אז אחרי שהשמש והירח נעצרו, המשכו במלחמה, ובאיזשהו שלב אלוהים אמר די. הפסיק את זה, וכל המלכים ירד החושך, וכל המלכים, כל הצבא שלהם ברחו משם! ואנחנו ניצחנו כמובן בזכות שהזמן עצר, לא? לא. אנחנו הלכנו לחפש אותם. ואיפה מצאנו אותם? בתוך מערה. יפה! ברור. מצאנו בתוך מערה? נכנסנו לתוך המערה. טיק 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 טיק. אמרנו להם, תקשיבו טוב! 1, 2, 3, תקבלו. או שלא. אבל מה זה חשוב כרגע? באנו להם. אני יודעת, אמא סיפרה לנו, הם אמרו להם, מי שיוצא הוא חמור. משהו כזה, ומה נראה לכם? הם יצאו, נכון? לא. אז זה העניין, הם ניסו לברוח, אבל הרגנו אותם. ולכן ניצחנו! וואי, כמה ניצחונות! יפה, אחרי כל הניצחונות שלנו, הגיע הזמן לחגוג. כל הכבוד לכם. וזהו. נו, איך אתם אומרים על הסיפורים? ממש כיף, אהבתי. למרות שרינה קראה לי ולא רציתי לבוא, אבל ממש נהניתי והיא צודקת. או, רינה שלי, היא תמיד יודעת בדיוק מה לעשות. כן, כן, נכון? כן. שמעתי שאמרתי 16. אז אתה כן הקשבת למרות הכל. נכון, אני יודע להקשיב בכלל. כן, השכנתי. בקיצור, אתם אהבתם את הסיפורים שלנו? מאוד! כן! אז נראה לי אוי, החשיך קצת. אני צריך ללכת. אני רק אביא לכם מוקה. לא, אני צריך כבר ללכת. אני ממש מצטערת. ביי אבא. אני אבוא בפעם ביי אחרת. סבא, היה ביי, לנו אבא. ממש כיף. ביי. ביי אבא. לא. אוקיי, נראה לי שזה הזמן ללכת.